עמרי אחי היקר שלי, קשה לי להאמין שעברו שנתיים שכולנו פה בלעדיך, שנתיים שמרגישות כמו נצח, אבל מרגיש שרק אתמול התראינו, שנתיים שהגעגוע והכאב לא חולפים, אלא רק מתחזקים. אני כבר יודע לזהות את מה שהגוף שלי מאותת לי בשבועיים האחרונים. הבטן מתהפכת והגוף משתתק וחסר אנרגיות. הוא מסמן שלא אוכל עוד להתעלם ממה שהראש מפחד לצלול אליו. אני יושב בתוך החדר שלך, מנסה לכתוב כבר שעות. מסתכל על התמונות שלך ושלנו, ויש לי צמרמורת בכל הגוף. אותה צמרמורת שמלווה אותי כל יום בשנתיים האחרונות. כשאני קם בבוקר ולא שומע את הקול שלך במסדרון, כשאני נוהג בדרך לעבודה, כשאני יושב לדבר עם החברים הקרובים שלנו, שמתגעגעים אליך כל כך וחולמים עליך, כשאני עובר ליד החדר שלך, כשריחות הבישולים של אמא במטבח ממלאים את הבית, אני מדמיין אותך יוצא מהחדר עם חיוך ענק, מבסוט, לראות מה מתבשל שם. כשאני שומע שיר שאתה אהבת, או שיר שבטוח היית אוהב אם היית שומע. בכל התלבטות ובכל התייעצות, אני יודע ולוקח איתי את מה שאתה היית אומר לי. יש מחשבות לא פשוטות, שמלוות אותי בכל סיטואציה. בימי שבת, כשהנוכחות שלך כל כך חסרה לי, ועד הרגעים הכי שמחים, בזמן חופה או בריקודים בחתונה, המחשבות רצות, אומרי אתה חסר. אבל בתוך כל הכאב הזה, אתה איתי. חשוב לי להגיד לך שאני מרגיש אותך איתי תמיד. אני מתגעגע אליך בצורה שאי אפשר לתאר. מדמיין את כל הדברים שהיינו עושים עכשיו ביחד. גרים בשכנות, בדירות בתל אביב. מדמיין את עצמי נכנס לדירה אחרי יום עבודה ארוך. רואה אותך יושב אצלי בסלון. מפתיע אותי עם החיוך שלך ומדבר עם נועה שעות. אני בטוח שהייתם הופכים לחברים טובים, צוחקים עליי ועוקצים אותי ביחד. אני מדמיין אותך גורר אותי לים לשחק, מתקות בשקיעה, כמו שאנחנו רגילים ואוהבים. חורגים לחברי הילדות הכי קרובים שלנו, שמתארסים אחד אחרי השני. קוראים את הרחבה בכל החתונות, מטיילים בסופשים ברחבי הארץ, או טסים יחד לסקי, כמו שתמיד רצינו ולא הספקנו. בקיצור, חיים שלמים, חיים טובים, אבל גם חיים פשוטים, אמיתיים, איתך. בסוף כל מה שאני רוצה זה רק לשבת איתך ולשתות איתך בירה בים, לצחוק, להתווכח, אפילו לשתוק ביחד בביטחון. בספטמבר הייתי בפאי, בתאילנד, המקום האחרון שטיינו בו ביחד בחול. אותו מקום הפך במקרה להיות היעד לריטריט תאומים שכולים עליו יצאתי, ויש לו מעט. סגירת מעגל שלא דמיינתי שיעבור. ושם הרגשתי אותך הכי חזק שיש בשנתיים האחרונות. עמרי, אתה היית בן אדם שהפיץ אור ואהבה בכל מקום. חבר אמת, צנוע, עם אותנטיות נדירה שקשה מאוד למצוא היום. עמרי, אתה הלכת עד הסוף עם מה שהאמנת בו, בלי רעש, בלי הצגות. אנשים הרגישו שרואים אותם לידך, וזה לא דבר מובן מאליו. השארת אחריך כל כך הרבה אנשים שאוהבים אותך, אנשים שמדברים עליך עם אור בעיניים, אור של אהבה, של הערכה, אבל גם של תסכול וכאב עמוק מאוד. אומרים שאדם חי עד אחרון זוכריו, ואתה עמרי חי ומלווה כל כך הרבה אנשים, כי מי שפגש אותך לא שוכח אותך. ואם יש משהו שקצת מנחם אותי, זה שעות בחייך השתדלנו להעריך כל רגע ביחד. תמיד ידענו שעמרי ונדב זה אחד. מתגעגע אליך ומבטיח להמשיך ללכת בדרכך יחד איתך. אח שלי, חבר הכי טוב שלי והשותף שלי למסע של חיי.
ענת.